בקיץ של 1939 זעזעה את היישוב היהודי בארץ ישראל המנדטורית פרשת רצח מחרידה. אב צעיר הואשם בכך שקבר את בנו התינוק בחולות תל אביב בעודו בחיים. הפשע התגלה לאחר ששני תלמידי תיכון מבית החינוך ילדי עובדים בקיבוץ גבעת השלושה הבחינו בתלולית לא מוכרת בחולות בסמוך למפקדת ההגנה ששכנה במקום בסמוך ששכנה סליחה בבית האדום, אחד שכיום נמצא מלון דן. השניים, שני התלמידים, החלו לחפור בחולות ועד מהרה גילו לחרדתם גופת תינוק עטופה בשמיכה ובעיתונים. הצמיד שניתן ליולדות בבית היולדות, שעליו נרשם שמה של האם, נמצא בסמוך. זמן לא רב לאחר מכן עצרה המשטרה את האב החשוד. החקירה העלתה שהאב אסף את בנו בן חמשת הימים, בריא ושלם, מבית החולים ליולדות ברחוב לידנבלום, ועוד באותו הלילה קבר אותו בחולות. לאב סייע אדם נוסף, שימו הוא נפגש אחרי שיצא מבית החולים. מאוחר יותר האדם הנוסף הפך להיות עד מדינה, או מה שכונה אז עד המלך, אבל אני לא אכנס כאן לפרטים של העדות שלו. המניע לרצח היה אחד ויחיד. הבן נולד 3 או 4 חודשים לאחר הנישואין. ולכן ברור שהאם נכנסה להיריון כמה חודשים לפני שבני הזוג התחתנו. עכשיו, חשוב לציין, לא הייתה פה שאלה מי האבא. היה ברור מי האבא, האבא היה בעצם בעלה של היולדת, אבל כאמור ההיריון התחיל כמה חודשים לפני הנישואין. הזוג הצעיר לא יכול היה לשאת את המחשבה שעובדה זאת תתגלה למשפחות, במיוחד למשפחתה של האם. בית המשפט הבריטי גזר על האב עונש מוות, עונש המוות הראשון בתולדותיה של העיר תל אביב. הערעור על גזר הדין נדחה אחרי מספר שבועות. גזר הדין החמור עורר מחאה ציבורית, והנציב העליון קיבל פניות מאישים ומגופים ציבוריים שונים שקראו להקלה בעונש. כעבור זמן מה, אכן הנציב העליון הקל בעונש והמתיק את גזר הדין מעונש מוות למאסר עולם. הדבר המפתיע הוא בכל העניין שלמעשה הרוצח המורשע יצא לחופשי כעבור שנתיים. למעשה השתחרר, שוחרר לביתו שנתיים אחרי שהוא החל לרצות את מאסר העולם. וכאן אני נכנס לסיפור במהלך עבודה שערכתי על ארכיונו של מזרחן יהודי חשוב. נתקלתי בכמה דפי נייר מציבים שסיפור סיפור מרתק על הדרך שבה המומחיות המזרחנית שימשה לעתים, או לפחות במקרה הספציפי שלנו, על מנת לערער על האמת המשפטית כפי שנקבעה על ידי הערכאות השיפוטיות. אני לא אקדים קצת את המאוחר ואני אומר שייתכן שלמעשה הפעולה שהתבצעה כאן על ידי חוקר מדיסציפלינה אחרת, המזרחנות לצורך העניין, לא עמדה נגד האמת המשפטית, אלא ניסתה לשלב בין האמיתות השונות ולהיעזר במומחיות מתחום אחד, האתנוגרפיה, על מנת לבסס טענה מתחום אחר, תחום המשפט. אבל פה כאמור טיפה הקדמתי את המאוחר. כפי שהרי, לשלמה דוב גויטיין, חוקר תימן ומפקח במחלקת החינוך של המנדט הבריטי, הייתה יד ורגל בדבר, למעשה כשאני אומר בדבר אני מתכוון לשחרור המוקדם כל כך של האב. ואכן בפרשה זו יש בכדי ללמד על מערכות היחסים המורכבות שהתקיימו בין חוקר לנחקרים, בין פקיד יהודי במערכת הממשל הבריטית לממונים עליו. עכשיו כמה מילים על גויטיין עצמו, אני מניח שרוב הקהל לא מכיר את האיש, אז ממש סקירה קצרה מאוד. בניגוד לבן דודו אדוארד דוד גויטיין, לימים שופט בית המשפט העליון בישראל, שלמה דוב גויטיין שעליו אנחנו מדברים עכשיו לא היה משפטן, אלא אחד מגדולי ההיסטוריונים והמזרחנים היהודים שפעלו בישראל וארצות הברית. גויטיין, יליד גרמניה של שנת 1900, כתב את עבודת הדוקטורט שלו באוניברסיטת פרנקפורט בנושא התפילה בקוראן, ועם קבלת התואר ב-1923 הוא עלה ארצה והחל לעבוד כמורה, כמחנך ומורה להיסטוריה ולתנ"ך בבית הספר הריאלי בחיפה. במקביל לזה הוא גם ערך כמה ניסיונות בקריאה ספרותית שצלחו במידה מוטלת בספק, והוא כנראה החליט שזה לא התחום שלו. כעבור 5 שנים כאמור הוא עבר לירושלים, הוא מונה לתפקיד מרצה להיסטוריה מוסלמית באוניברסיטה העברית. במקביל המשיך גויטיין לעסוק בחינוך ובהוראה.
בית ספרית. בשנת 1938, ממש סמוך או שנה לפני האירוע שעליו אנחנו מדברים, מונה גוייטיין למפקח במחלקת החינוך המנדטורית, שבה הוא עבד עד לקום המדינה, במקביל לעבודתו כמרצה וחוקר באוניברסיטה העברית. מחקריו של גוייטיין בתקופה הזו הוקדשו לכמה תחומים, אבל התחום שאליו הוא נמשך יותר מכל בשני העשורים הראשונים של הקריירה האקדמית שלו, היה חקר יהדות תימן, לשונה ותרבותה. במהלך שנות ה-30 וה-40 היה גוייטיין לחוקר בולט ביותר של יהדות תימן. במקביל, עם השנים הוא גילה במרכאות את הגניזה הקהירית, ובמהלך שנות ה-50 הוא הלך ונמשך אל התעודות המתפוררות שנכתבו בערבית יהודית ונשמרו מאות שנים בחדר הגניזה של בית הכנסת אבן עזרא בקהיר העתיקה, הלא איפוסטט. בעקבות התעודות האלה שנדדו בינתיים בתחילת המאה ה-20 לכמה ספריות גדולות בעולם, קיימברידג' בראשן ואחרות, שקע גוייטיין יותר ויותר בחקר חייהם של אנשי החברה היהודית באגן הים התיכון בימי הביניים. בשנת 1957, וכאן אני מגיע לסופה של הסקירה על גוייטיין עצמו, ב-1957, לאחר לבטים רבים, הוא עבר לארצות הברית, בה הוא בילה את שלושת העשורים הבאים של חייו עד מותו בשנת 1985, כשהוא נחשב לגדול חוקרי הגניזה הקהירית. מחקריו של גוייטיין מעולם לא נפרדו לגמרי ממציאות החיים של היהודים במאה ה-20. הוא, גוייטיין, ראה את תפקיד ההיסטוריון והמזרחן היהודי כניסיון לבנות קשרים בין ערבים ויהודים, בין אסלאם ויהדות, וכן בין קיום יהודי מסורתי שעבד לבלי שוב למציאות חיים חילונית, יישובית ואחר כך ישראלית, שסיכנה בעיניו את המשך קיומה של היהדות, כתופעה תרבותית ורוחנית. אך בניגוד לחייו בארצות הברית, שהוקדשו למחקר ולכתיבה באופן כמעט בלעדי, ב-34 השנים שבהם חי בארץ, היה גוייטיין עסוק במפעלים תרבותיים וציבוריים רבים, גם מחוץ לכותלי האוניברסיטה. לדוגמה, מחלקת החינוך שכרגע הזכרנו אותה, המנדטורית, וכן הקמתה של החברה המזרחית הישראלית, מכון בן צבי שהיום אני עובד בו, המועצה לתרבות הדיבור אפילו, ועוד ועוד. לאור זאת, ובעיקר לאור הקשר ההדוק שלו עם יוצאי תימן, שאותם הוא חקר בעבודתו כחוקר והיסטוריון ואנתרופולוג, לאור הקשר ההדוק שלו עם יוצאי תימן, אין זה מפתיע כי גוייטיין מצא את עצמו מעורב גם בפרשת הרצח האמורה, במיוחד לאור עובדה משמעותית אחת שטרם אמרתי אותה, הנאשם ואשתו היו שניהם בנים למשפחות יוצאות תימן. וכפי שנראה, הרצח היה קשור לעובדה הזו. נחזור אם כן לארכיון של גוייטיין ולדפים המציבים השמורים בתוכו. מדובר בטיוטה של תזכיר, אתם רואים? טיוטה של תזכיר שאותו הגיש גוייטיין התובע הכללי של ממשלת המנדט. שמו וויליאם ג'יימס פיג'רלד. בראש המסמך כתב גוייטיין כי אלו הן כמה הערות, או some remarks בלשונו, ביחס למקרה הרצח. המסמך, שמזכיר מעט במצבו הפיזי, כמו שאתם רואים, מזכיר מעט את תעודות הגניזה הקהירית, נוקט במהלך כפול. בששת הסעיפים הראשונים שלו, כלומר אנחנו רואים רק חלק מהמסמך, בששת הסעיפים הראשונים שלו, בעצם גוייטיין חוזר שם על טיעונים שהושמעו במהלך המשפט, תוך מתן אסמכתאות מהמקורות ומחקרים שונים של, על חיי היהודים והבדואים בתימן ובערב הסעודית. עיקרן של טענות אלו הוא כי הרצח בוצע למעשה על מנת להגן על האם הצעירה מפני מה שמכונה רצח על כבוד המשפחה, Family Honor Killing, שבנושא הזה יש הרבה ספרות מחקרית עדכנית, אבל בדרך כלל רוב הספרות וגם בדרך כלל התופעה נדונה לעצמה ולא כמשהו שבא, או רצח אחד שבא למנוע רצח על כבוד המשפחה כמו במקרה שלנו. באמצעות התיאורים הללו, למשל מספר דברים פרק אף ב', בו נאמר שבעל הטוען שאשתו איננה בתולה וטענתו נמצאת נכונה, אישה כזו נסכלת באבנים למוות, המחיש גוייטיין את טענתו שלפי החברה היהודית התימנית מהאזורים הספציפיים שמהם באה משפחתה של האישה, חיה על פי קודים כאלה שאינם תואמים לא רק את המציאות המשפטית האקטואלית המודרנית, אלא גם אינם תואמים, תואמים את ההלכה היהודית או המוסלמית כפי שהתפתחו באלפי השנים האחרונות. דוגמה אחרת הביא גוייטיין מספרו של המזרחן הצ'כי אלויס מוסיל, בן דודו השני, אם אני לא טועה, של הסופר המפורסם רוברט מוסיל, ספרו על הבדואים בני שבט הראולה,
המתאר את גורלה האגום של נערה מבני השבט, שיתרה מזלה להיכנס להיריון או ללדת לפני הנישואין. מבלי להרבות בפרטים, גורלה של נערה כזו נחרץ למוות אכזרי, אלא אם כן היא הצליחה או תצליח לבצע הפלה או להינסה להביא התינוק מבעוד מועד. מחקרים רלוונטיים אחרים שהוא ציטט, לימדו על האיסור המוחלט, הטאבו, המוטל על בני הזוג לפגוש זה את זה בתקופת האירוסין, וזה נקודה שמאוד רלוונטית למקרה הספציפי שלנו, האיסור לפגוש זה את זה בתקופת האירוסין, שכמו שהוא טוען, היה אקטואלי גם בחברה הפלסטינית וגם בחברה היהודית-תימנית, מהאזורים מדרום תימן, מהאזור שמשפחת האישה הגיעה. אני רוצה, אוי, שכחתי את הספר, אז הרווחנו כמה דקות, רציתי להקריא לכם קצת מתוך הספר הזה, לא זה, הספר הזה, שאותו פרסם גוייטן משנת 1939, ברוב התרגשות שכחתי להביא אותו איתי, פסקה קטנה שמתארת סיטואציה מדהימה, שבה חבשוש, אותו חיים חבשוש, שבעצם מספר פה על מסעותיו עם המזרחן היהודי הצרפתי יוסף הלוי, ספר שכמו שאתם רואים, גוייטן עצמו הוציא אותו בשנת תרצ"ט, זמן קצר לפני האירוע שבו אנחנו דנים. חבשוש מספר על, במהלך המסעות שלהם, הם מגיעים לאיזשהו מקום בתימן, ושם יושבת נערה מדוקת מאוד, ואימא של הנערה מספרת להם בלשון מאוד עסיסית שהפסדנו אותה, אבל לא נורא, אני אשתדל להתחרות, כמובן לא בהצלחה, אנחנו עומדים בפני צרה איומה ונוראה, הנערה נכנסה להיריון, וזה דבר שאין צרה נוראה כל כך, למרות שזה קרה גם לאבי, לבת, של האח, של הדוד, של הזה, נציין את שלושה מקרים שבהם זה קרה, ולא פחות ולא יותר, האמא אומרת, האבא של הנערה הזאת הוא זקן מדי וחלש מדי, והוא לא יכול להרוג אותה בעצמו, אבל אל דאגה, אנחנו כבר קראנו לקרובי משפחה אחרים שיבואו להרוג אותה. זאת אומרת, הסיפור מופיע במסעות חבשוש שגוייטן עצמו הוציא לאור, והוא מפנה אל הסיפור הזה. אגב, חבשוש היקר ניסה להציל אותה בשתי דרכים שונות. א', הוא ניסה בהתחלה לדבר על זה שהוא יעשה לה הפלה, דבר שיוסף הלוי, היהודי הצרפתי שהושפע מהתרבות הקתולית, התנגד עליו מכל וכל. יותר מאוחר, חבשוש הציע לשאת אותה לאישה כדי להציל את הנערה הזאת, אבל גם לזה חבשוש יוסף הלוי התנגד, ואנחנו נשארים עם סימן שאלה גדול לגבי מה עלה בגורלה של הנערה הזאת. אך החלק החשוב יותר בתזכיר, כאן אני חוזר לתזכיר של גוייטן, החלק החשוב יותר בתזכיר שאותו הגיש לפי ג'רלד, היה בעיניו דווקא חלקו האחרון, בו הוא עלה טיעון מסוג שונה. הרעיון שעלה בדעתו בזמן כתיבת התזכיר היה להסיט את מוקד הדיון מהאם אל הילד עצמו, ולהציג את מצבו האישי והחברתי העתידי של הילד שנולד בסיטואציה הזו בתור הגורם למעשה הרצח. במילים אחרות, על פי גוייטן, לא היה במעשה הוא הנורא של האב רק ניסיון נואש להציל את אשתו מרצח, אלא לא פחות מכך, מדובר במעשה שנבע מחרדה מהחיים הצפויים לילד. לצורך זה העלה גוייטן טיעון נוסף, והוא שילד שנולד מאישה שאיננה טהורה על פי הלכות נידה, נולד למעשה באיסור, ויחשב בחברת היהודים יוצאי תימן, שוב, בסיטואציה ההיא, במקומות ההם, לממזר לכל דבר. ואני מקריא קטע קצר מתוך אותו תזכיר. The consequences drawn by Yemenite social belief is that a child conceived in such intercourse is a bastard exactly like one coming into existence through intercourse, say, of brother and sister. עכשיו, זה... לא. רבע שעה. אוקיי. על מנת להוכיח את הנתון המפתיע, פנה גוייטן ל... אוקיי. מה שנכון, נכון. פנה גוייטן לספרות העברית המודרנית, לחיים עזז, שם הוא מצטט מתוך סיפורו של עזז, יאיש, שם יש התייחסות לעניין הזה, אני מדלג קצת, ואני אקריא קצת מתוך התזכיר, In view of such implications, זה לפניכם, we may safely conclude that it was not pure selfishness, or more rightly, exaggerated love for his wife, which induced the father to dispose the newborn, but an unfortunate pressure of social beliefs. He simply lost his head when this child came into being, for which the community had no use. His crime is, however, absolutely exceptional.
I have heard about abortion, הפלות. I have never come across during the many years which I am interested in the language and the literature of the Yemenites about infanticide, רצח תינוקות. זאת אומרת, מצד אחד זה נדיר מאוד, ומצד שני, האבא בעצם איבד את הראש, ופה גוייטיין נגרר, או אולי בכוונה, שם את עצמו בתוך מגרש משפטי. שימו לב לסוף, כמו שאתם יכולים לראות מצד שמאל, אבל מי ש... לאלה שהתקשרו, וגם מצד ימין. The psychological preceding to the murder fully to be explained by the impact exercised by social belief. The murder itself was something quite exceptional, most probably committed by one who did not know what he was doing. הנה ככן, אני מגיע לסיכום, הלכות נידה והספרות העברית המודרנית חוברים זה לזה בדבריו של האתנוגרף גוייטיין, על מנת לחדור לנפשו של אב ולהציג את המעשה שעשה כמעשה אימפולסיבי שנבע מאובדן שפיות זמני. וכאן עולה השאלה שאלה רמזתי קודם לכן, האם האמת האתנוגרפית או המזרחנית שונה מהאמת המשפטית, ולכן שונה הערכתו של החוקר והערכתו של השופט מצד אחד, או שהידע המקצועי הנרחב יוצר בסיס לטענה משפטית מובהקת, במקרה שלנו טענת אי שפיות זמנית שיוצרת עילה משפטית לשחרור של הנאשם מהאחריות למעשיו. גוייטיין היה מאוד מרוצה מההברקה המשפטית הזאת, אני לא אכנס לפרטים, ביומן שלו הוא התייחס לזה, ואפילו תיאר חלום שבו הוא מדבר עם בן דודו המשפטן, ובן דודו אומר לו, כן, האיש השתחרר, גוייטיין אומר לו, לא עד כדי כך, הוא בכל זאת רצח את הנפש, אבל האיש משתחרר. לסיום, העמדה של איש אקדמיה ומפקד ממשלתי העומד בקשר הדוק עם יהודים יוצאי תימן, שימשה את גוייטיין לעיתים כמעין נציג שלהם מול השלטונות, תחילה השלטון הבריטי, ומאוחר יותר גם השלטון הישראלי. ביטוי מרתק לעמדת תיווך זו ניתן במסגרת פרשת משפט הרצח שבו עסקנו ממש בקצרה היום. במקרה זה ההתערבות נשאה פירות מעל לכל המצופה, כאמור. אין ספק כי המומחיות המקצועית כחוקר של יהדות תימן והיכולת להציג את המקורות באופן שיחזק את הטיעון פעלו לטובת העניין. עם זאת, חשוב להביא בחשבון גם את העובדה שכפקיד די בכיר בממשלת המנדט נהנה גוייטיין מגישה חופשית יחסית אל התובע הכללי, דבר שהעניק משמעות מיוחדת לבקשת החנינה שלו. ייתכן כי אם היה מגיש את אותו תזכיר לאדם שאיננו מכיר אותו כלל וכלל, היו התוצאות של פעילותו שונות. אפשרות זו מעלה לדעת שוב את השאלה בדבר היחס בין האמיתות השונות, והאם בחשבון אחרון הייתה זו אמת כלשהי שהכריעה במקרה שלפנינו, או שהסיטואציה הבלתי אמצעית והלא פורמלית היא שאפשרה את התוצאה המשפטית המפתיעה כל כך.